שהוא כמובן סגן קצין התותחנים לדעתי של איו"ש, או משהו כזה? לא. מה? קצין טכנולוגיה והחזקה. קצין טכנולוגיה והחזקה. אז אתה רואה... אני הסגן שלו. אני אגיד לך, אנחנו מקבלים את זה בקיצורים. אני לא תדע, אני לא יכולה לדבר בקיצורים כאלה. בואו תנסה אתה להבין מה זה... לא. תנה. רב, אנחנו יודעים, ואיו"ש אנחנו יודעים שזה יהודה ושומרון. אבל מה זה תנה, איך אומרים את זה אפילו? אולי בשבועות יודעים מה זה. מה שלומך יקירי? אני מצוין. אז ספר מה אתה עושה, מה תפקידך בכוח, שנבין סוף סוף. אוקיי, אז אני העוזר של קצין הטנא האוגדתי של אוגדת איו"ש. התפקיד שלי בעצם הוא לשמור על מערך ההחזקה של חיל הטנא, לקלוט אמל"ח לאוגדה, לסייע לחטיבות. אני בעצם בכובע האוגדתי, אחראי לסייע לחטיבות בכוח אדם, באמצעים, בקשירות, לסייע בכל מה שנדרש, על מנת שהלוחמים יקבלו את כל מה שצריך למלחמה. וואו, יפה, תפקיד חשוב מאוד. מאוד יפה. וכמה זמן אתה כבר לא היית בבית לראות את המשפחה שלך? צריך להגיד, ב7.10 התחילה המלחמה, אני גר בקריית גת, נשוי לליטל, גם היא קצינה מערך הכבאות, אז שתינו קפצנו באותו היום, יש לנו אחריות מרחיבה. בהתחלה היינו פחות בבית, אבל לאט לאט בתקופה האחרונה התחיל להתאזן. רגע, יש לכם ילדים? כן, אז יש לי 3 ילדים. אז איך אתה ואשתך בקרבות ומי דואג לילדים? אשתי במערך הכבאות, אז היא יותר בבית, אני בצבא, אבל יש תמיכה מהעורף, וזה הכי חשוב, האישה והילדים, זה מה שמחזק אותנו בעצם. והגעגועים של הילדים אליך במיוחד, מה עושים עם הגעגועים האלו? אחד, נפצים על זה בהרבה מתנות. לילדים כמובן. ברור. כמו שאתם יודעים. גם לאישה. כן. גם לאישה, היה יום האישה לאחרונה, קנינו פרחים, קנינו מתנות. יפה. כל מה שנדרש. יפה. ומה עוד? וזה עוזר וזה פותר את הבעיה? בגדול לא, אבל צריך לעבוד על זה. לפעמים אנחנו קצת נופלים, אבל כמובן העורף המשפחתי הוא הכי חשוב עבורנו כאנשי צבא, כאנשי קבע, גם קצינים, גם נגדים, זה הכי חשוב שיש. מסכימה איתך לגמרי. טוב, מה נשאר לנו להגיד לך? אולי זה מסר לעם ישראל. אני רוצה רגע להגיד משהו על מערך הטנא. מערך הטנא מ7.10 זה בעצם בעבר היה חיל החימוש, מערך עוצמתי שבנוי מאנשים, אנשי מקצוע, שבאים בעצם לתת מענה ללוחמים, הן ברכבים, הן באמצעי אמל"ח, רחפנים, נשקים, עובדים יום וליל. זה צריך להגיד תודה רבה לאנשים. המערך הטנא באוגדת איו"ש הוא מאוד עוצמתי וחזק, הוא נבנה על אנשי קבע שהרבה זמן נמצאים בגזרה, וצריך להגיד, המלחמה שלנו כבר היא 2.5, ממבצע שומר חומות, שובר גלים, נותנים את המענה לכוחות, שמחים על מה שאנחנו עושים למען המדינה, למען הדגל. מערך הטנא עוצמתי וחזק, ונשמח ככה להמשיך עם הנתינה על מנת שהלוחמים, גם אנשי המילואים וגם הסדירים, קבלו את כל מה שנדרש על מנת להצח את אויבינו בגדה, אצלנו בעצם באיו"ש, ואנחנו ננצח, וחיל הטנא ערוך ומוכן לכל מה שנדרש. יפה מאוד, כל הכבוד. גאים בך, שמחים. ממש. ויאללה, שכבר יהיה טוב, ותוכל לחזור הביתה ולהיות לא רק פעם אחת, אלא כל הזמן עם ילדים שהם יקנו לך מתנות. בדיוק. נשתדל להגיע כמה שיותר, אבל לאן שנצטרך נגיע, האישה תומכת, הילדים מתגעגעים, אבל כרגע זה שעתנו. נכון מאוד. ממש מסכימה איתך לגמרי. תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר הזה, ממש תודה רבה. שמרו על עצמכם. תודה רבה. תודה רבה.